אינו נוכח ישראל אייכלר, בעד דן אילוז, בעד ואליד אלהואשלה, אינו נוכח ואליד אלהואשלה, אינו נוכח קארין אלהרר, בעד זאב אלקין, בעד דוד אמסלם, בעד משה ארבל, היושב-ראש במכתב שלו ביקש גם כן ניהול שיחות וכולי. אז אם יש למישהו... חברת הכנסת מירב בן ארי, אני יודע לנהל את המליאה גם בלי העזרה.